שער אבא שכטר והסבר על אבא שכטר שנולד בזיכרון ב-1894, דור שני למייסדים, ניהל משק חקלאי, שימש כיש ציבור שנים רבות, כיהן כיושב ראש הוועד המונציפלי אחד מ-1936 עד 49, ממקימי המועצה המקומית וראש המועצה הראשון של זיכרון יעקב, כיהן כנשיא אגודת הכורמים, היה חבר בהנהלת הוועד החקלאי, חקלאי, וחבר הנהלת הבנק הלוואה וחיסכון, נפטר ב-1977. אבא שכטר, האיש מעשה, אדם ישר דרך, קשוב לכל ישראל, אוהב את הבריאות, הגורן ממש פה מאחורינו, היום יד למייסדים, מגדל המים, רואים את קצהו, הכיכר עצמה, אבא שכטר שוב פעם, מרכז וקניות, חשוב, בתי המושבה. אם היינו פונים למטה, ימינה, היינו מגיעים למעיין צבי, לכביש הרבה, למטה, לכיוון בנימינה ורמת הנדיב. וקדימה מפה, שוב פעם מבט על גדל המים של זיכרון יעקב.